Oh, God.
ירד לעליו מקדש, ואכן כתוב בתורתיו, וירד אדוני בעליו להתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר. Adonai,
אלוהינו הרחמים והסליחות, ביחד
ואשר חטאנו, חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו. חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Amen.
עלינו פחד יצחק, עלינו פחד יצחק, עלינו
Oh, my God.
לזאבים או שם נקרא בשם אדוני לשם נאמר.
המשיח. אבינו אתה. תפריע. אלוהינו אלוהינו. אבינו מלכנו רחם עלינו. אבינו מלכנו. אבינו אתה. אבינו מלכנו. כולם עושים